לא רוצה לרדת מהמגרש. בינתיים סימפסון מתחת לסל. ריימו עכשיו ילך לזה. וואו, בלתי ספורטיבי. תראו את קולשוב משתולל. אורי סימן בלתי ספורטיבית, ואז אמר בוא נלך למוניטורים או להתייעצות. יש התייעצות עכשיו, בוא נראה את זה. קודם כל עבירה של פריימו על הצלם, תראו את קולשור על הכדור, לא עבירה בלתי ספורטיבית, על החד משמעית על הכדור. יכולה להיות עבירה, לא עבירה בלתי ספורטיבית. מה עם הצלם או לא? אופנסיב מודגיל עם הפעם בלתי ספורטיבי או רגיל? איך הוא שומר על הציוד? נקרא לרומנו. נקרא לרומנו שיבוא. הוא עושה את זה, אין לו, תראו אותו. נקרא לרומנו, בוא אליי. הוא פלד הצלם שלנו, הכל טוב. אין לי את הכדור. יאללה, תהיה לה מוניטור. תן לי מוניטור. ננסה להגיע לתיבור. לגו, בוא אליי. מנסה להגיע לכדור. זה הכדור, זה רגיל, על האש לכדור. רגע, רגע, לאט. פאול רגיל. שרוק, שרוק. פאול של 27. חזק, אבל על הכדור. פאול רגיל. פאול רגיל, החלקה נכונה. אין לו ספק. ממשיכים לפרוט את השחקן המתאם במשחק. והזמן. תשאו לו פייסבוק של ערוץ הספורט במסג'ר. למה שקנתה, מה החוכמה הגדולה?